שש וחצי.
אז יאללה, וידאו רץ. אנחנו רוצים, אמרתי, בהרצאות שנותרו, לעסוק בנושא של פונקציות בשני משתנים. עכשיו, אנחנו אולי מדי פעם נעיר מה קורה כשיש יותר משני משתנים. אתם בטווח המיידי תראו דברים דומים בקורס בהסתברות בשנה הבאה, פחות בחלקו, אבל דברים כמו אופטימיזציה וכיוצא בזה, אין ספק שהדברים שנאמר פה, לפחות בבסיס, יחכבו גם בקורסים כאלו, שוב, לא נכון לכם כמובן בקורסים נושא וכן הלאה, אבל דברים שנראה פה לא היום, כן, ושוב, בסשן ההרצאות האחרון בקורס על פונקציות כאלו, יהיו רלוונטיים גם לדברים האלו. הנושאים שאנחנו צריכים לעבור עליהם, שוב, אמרתי בפן מאוד טכני, הם כדלקמן, שנייה אני מונה אותם ואז פחות או יותר נדבר לכם מה הסדר. יש גבולות של הפונקציות האלו. ומה אנחנו נלמד? כן. יש נגזרות, ונגזרות מחכות לשתיים. יש את ההגדרה עם הגבול ויש את הכללים, כפועל גוזרים. הגדרה, פסיק, כללים. יש מושג שנקרא דיפרנציאביליות. איזו מילה יפה. זה נקרא גזירות במרכאות. יש סיבה שזה נושאים שונים. יש לנו שבע הרצאות לדבר על זה. ואז נקודות קיצון. יש מקומיות, מינימום מקסימום כזה, ויש את בתחום סגור כלשהו. כן, נקודות מוחלטות בתחום. ולאחר מכן באים האינטגרלים. עכשיו, על הנושא של גבולות, כרגע התכנון הוא שלא יהיה תרגול, בסדר? ואולי גם על חלק מהנגזרות, לא יהיה תרגול. שוב, אבל יכול להיות שמכיוון שבאנו במצב טוב יותר מששיערנו, התכנון ההדוק שאני ודורון עושים ביחד כנראה עובד. זה טוב שיש מישהו לעבור איתו סוף סוף אחרי כמה שנים בקורס הזה. התכנון הוא שלא יהיה תרגול על הנושא הזה של גבולות, אבל שוב, יכול להיות שבקסוף כן יהיה. לכן פה בהרצאה אנחנו נשקיע בזה לעשות כמה דוגמאות. הנושא הזה לא אליו תרגול, גם אני לא תכן לשאול, יכול להיות לכם לשאול עליו במבחן, אבל כן אני רוצה לדבר עליו כי הוא לדעתי... לא יהיה במבחן? זה, לא יהיה עליו שלב במבחן, כי יכול להיות נשאל עליו שאלה כמו שתראו כשנגיע לנושא הזה, לא היום כנראה, פעם הבאה. אבל הוא כן מה ששווה לדבר עליו לפני הדברים של נקודות הקיצון מאינטגרלים, שעליהם א', יהיו תרגולים, וב', אתם בהחלט יכולים להופיע במבחן. אי אפשר למצוא קיצון, אי אפשר למצוא קיצון בלי לגזור, למשל. כן, אז חייבים את הדברים האלו בשביל הדברים האלו, אבל הסיכוי של שלושת הדברים האלו שכאן תהיינה שלא במבחן הוא מאוד נמוך עד כדי אפס. זה הדברים המעניינים שעליהם אפשר לשאול שאלות. אוקיי. לפני כל הדברים, צריך טיפה לתת איזשהו מבוא קצר לאיך בכלל נראית פונקציה של שני משתנים, אז מבחינת הסימון של בדידה, אנחנו יודעים לסמן את זה, אנחנו רוצים להתעסק, אנחנו מתעניינים בפונקציות שהולכות מ-R בריבוע ל-R, כמובן כמו בפונקציה של משתנה אחד, אולי יש להם תחום הגדרה שהוא לא כל התחום המקורי, לא יודע, אסור חלק באפס, דברים כאלה, אבל אינטואיטיבית, הפונקציות לוקחות שני משתנים, כמובן ממשיים, ומחזירות לנו משתנה אחד, שוב, אמרתי, אולי מדי פעם מאוד לא חשוב לי, אבל לפעמים אולי זה קצת כן מעניין, יהיה אפשר להעיר על פונקציות מאיזשהו N גדול יותר, R3, R, ל-R, וכמובן שגם קיימות פונקציות מפחידות מ-RN ל-RM, אבל עליהן אנחנו בכלל לא נדבר. אני שואל להגיד לו, פיזיקאים, פיזיקאים, מהנדסים אפילו, לא נראה לי מהנדסים, נראה לי גם לא. אתה יודע, פיזיקאים, כן רוצה לדבר על פונקציות כאלה, לכל השאר אין סיבה. אבל R2 ל-R, מה שאנחנו גם צריכים להכיר, ועליו שוב נדבר כמה וכמה הרצאות בסוף הסמסטר. דבר אחד בסיסי שחשוב לזכור, פונקציות כאלו, כמובן יש מקרים מאוד ספציפיים שאולי נעיר עליהם, אבל בניגוד למקרה החד-ממדי, אנחנו לא באמת יודעים לצייר, בטח לא באופן יעיל, גרפים של פונקציות כאלו, מכיוון שצריך שלושה ממדים בשביל לעשות את זה. כדי לצייר,
כדי לצייר פונקציה f מ-r ל-r, אנחנו זקוקים לשני ממדים. ציר x וציר ה-f, נכון? ציר y. כדי לצייר פונקציה מ-r2 ל-r, צריך שלושה ממדים. באופן דומה, גרף של פונקציה f מ-r בריבוע ל-r הוא תלת ממדי. הוא דורש שני ממדים בשביל התחום, כל נקודה ונקודה xy עם השיעור שלה, ואז מעליה בציר שלישי, ציר z או ציר fxy, בא לכם את הערך של הפונקציה בנקודה הזאת. הוא תלת ממדי, ציר x, ציר y וציר fxy, ולכן אפשר להמחיש פה דברים גיאומטרית, אפשר גם בהחלט להיעזר בוולפרם או איזה חבר אחר שיודע לצייר את הדברים יותר טוב ממני, אולי בהמשך נחבר את המחשב גם עם ה-HDMI וטיפה נעשה את זה, אבל מה שאני רוצה להגיד שאנחנו פחות בשלב הזה, כשנדבר על דיפרנציאליות, כן נדבר על זה יותר, פחות נתעניין במושג גיאומטרי, פשוט כי הוא טיפה פחות, או הרבה פחות נגיש. קשה לדמיין גרפים כאלו, קשה במיוחד לצייר אותם, סתם של הדוגמה, בטח שאם אני אצייר על הלוח זה לא יהיה כזה מובן, יש כאלה שמצרים כנראה יותר טוב ממני. שוב, אין סי, אתה לא צריך לדעת לצייר פונקציה או משהו כזה, אל תדאגו מזה, אין סיבה להבין רגע איך ידעת שזה הציור. סתם של הדוגמה, תראו איך נראה למשל הגרף של הדבר הזה. זה כאילו מזכיר פרבולה, אבל זה בעצם משהו תלת ממדי. הגרף שלה נראה פחות או יותר ככה. מרגיל לצייר את הצירים באיזשהו מין אופן כזה. שזה ציר ה-X, זה ציר ה-Y, זה ציר ה-Z או ה-FX או איך שבא לכם. הגרף של הדבר הזה, פרבולה זה כזה משהו מחייך, נכון? X בריבוע. אז פה זה אמור להיות תלת ממדי, זה מקבלים איזושהי קערה כזאת שמחייכת, אני יודע, שהשפיץ של הקערה, הגבעה של הקערה יושבת על ראשית הצירים, איזשהו משהו כזה. זה נקרא, אם ממש בא לכם, זה נקרא פרבולואיד. זה השם שלו. בדרך כלל שרוצים להגיד משהו שהוא תלת ממדי, לוקחים את השם הדו-ממדי ומוסיפים לו תלת. למשל, אליפסה זה דו-ממדי, ואם תקחו אליפסה, תשוב עליה בתלת ממד, תקבלו איזה כדור פוטבול כזה, אני יודע, קוראים לזה אליפסואיד, היפרבולואיד, וואטאברואיד, יש לנו גם פרבולואיד, שוב, זה לא דברים שצריך לחשוש מהם או לדעת לצייר בעצמכם, אבל חשוב שנבין שמושגים עכשיו כמו פונקציה עולה או פונקציה יורדת, שאולי כן נדבר עליהם בהמשך, ידרשו איזשהו ליבון מסוים מהפן האנליטי, מהפן של המספרים והאותיות, ואולי פחות מהפן הגיאומטרי שקצת יותר קשה להחזיק פה בשתי ידיים. שאלות על מה שאמרנו בדקות האחרונות? היא לא נראית חד ערכית. אז זו, תחשוב, הפונקציה צריכה לקחת לנקודה אחת מפה, ערך אחד מפה, זה מה שקורה. לכל ערך מהמישור, יש מישהו אחד שמתאים לו, על הגרף הכתוב הזה. אבל אין איזה קו באמצע? לא, לא, זה חלול. קערה לא כוללת את האמצע. קערה ריקה. כמובן שהפונקציה היא לא חד ערכית, זה משהו אחר. אוקיי. תראו, רוצים לדבר על גבולות, כלומר בעצם לשאול את השאלה הפשוטה, כאשר x ו-y מתקרבים לאיזושהי נקודה, לאן מתקרב הערך של fxy? כן, הגבול x פסיק y שואפים ל-a פסיק b של fxy, מה ששאלה לשאול ככה, הוא שואל את השאלה הבאה. לאן במרכאות מתקרב, כן, אינטואיטיבי, הערך fxy, fxy, כאשר xy מתקרבים ל-ab, כאשר הנקודה xy מתקרבת, מתקרבת זה עם תף, נכון, לא עם למד בסוף. מתקרבת הנקודה AB. כמובן זה שאלה אינטואיטיבית, זה לא הגדרה פורמלית,
לא פורמלית, תעבור כמו שאתם יודעים, או דרך אפסילון ודלטה, או דרך סדרות ששואפות לנקודה A פסיק B, אני לא יכול צריכים לא את זה ולא את זה. אנחנו כמו שאמרנו, מתקדים יותר בפן הטכני של הדברים, וכמובן מסבירים את הדברים ככל שאפשר. הדבר שאני רוצה שנעשה על גבולות, הוא הולך בסדר הבא. קודם כל, אנחנו נשתמד, נזכיר איזשהו משהו מגבולות של משתנה אחד מהקורס הקודם, ואז אנחנו במובן מסוים נכליל אותו למקרה של שני משתנים. לאחר מכן אנחנו נעשה כמה דוגמאות שבהן נסביר למה גבול מסוים לא קיים, ואז אולי נעשה דוגמה שתיים שבהן נסביר למה כן יש גבול. בסדר? אז קודם כל, באופן אולי חריג, נסביר למה אין, אחר כך נסביר איך מראים ברמה הטכנית למה יש. אז ככה, במשתנה אחד, מתי יש גבול לפונקציה? אז שוב, יש את ההגדרה עם האפסילון, את ההגדרה עם הסדרות, אני רוצה שנייה שנתמקד באיזשהו משהו שרואים בקורס הקודם. אז נחזור שנייה אחורה בזמן, תגידו שנייה הכל באפור כזה, שחור לבן, נחזור למשתנה אחד. הגבול של פונקציה, x ששואף ל-a של fx קיים, אם ורק אם, הגבולות החד צדדיים קיימים ושווים. אז אם זה לא קורה, כל הסיפור של מיון אי רציפות, עבור איזה ערכים של הפרמטר, הפונקציה רציפה, הפונקציה גזירה, הדברים שאוהבים לשאול. אם ורק אם גבולות החד צדדיים קיימים ושווים. כלומר, אם אני מסתכל עכשיו על התחום, והתחום של פונקציה כזאת זה ציר הממשי, זה רק ישר אחד, יש לי פה את הנקודה A, וואלה, לא משנה מאיזה צד אנחנו באים אל הנקודה, נוסף צבע אחר עם אפקטים, אדום, אני יודע, לא משנה מאיזה צד אני בא אל הנקודה, אני מקבל את אותו הגבול. לא, שוב, אני אומר, הגבול קיים, אם ורק אם, לא אומר שהוא קיים, כן? לא משפט של חיוב, זה משפט של גזירה. אם הוא קיים, זה אומר שהם חד צדדיים קיימים ושווים, וכמובן להפך. עכשיו שימו לב, כשאני מסתכל על הישר הממשי, מכמה כיוונים אני יכול לגשת אל הנקודה? שניים. שניים, ימין ושמאל, כן? אז, אומנם שניים זה יחסית מעט, אבל אני יכול להגיד, במובן מסוים, אני רוצה להגיד ככה כשוב, אני רוצה להחיל את זה במקרה הדומים, אני יכול להגיד שהגבול קיים, אם ורק אם, במשתנה אחד עדיין, בכל כיוון שהם מתקרבים אל הנקודה, מקבלים את אותו גבול. המילה בכל, אומנם נשמעת בעברית חזקה מדי בשביל שניים, כן? כל הסטודנטים באו לקידה, אבל זה פה רק שניים. זה לא כזה יותר מדי, כן? אבל עדיין. מילה, אומנם בעברית נשמעת מוזרה, לא המקום, אבל מתמטית זה תופס. אם יש רק שני כיוונים, כל הכיוונים זה אכן שניים. במובן מסוים, בכל כיוון, בכל דרך אם בא לכם, בכל מסלול, בכל פאט, מה שנקרא, בכל דרך, בכל מסלול, כל אחד, רוצים להוסיף מילים? דומות? לא יודע, מה שבא לכם. כל מסלול שבו נתקדם אל הנקודה A, יש את אותו גבול. ושוב, זה כאילו אומר שהגבול קיים, שוב, אולי שם מפורשות, אם ורק אם הגבול קיים. שוב, קצת מילה חזקה מדי בשביל שניים, כל, אבל תופס, אם יש רק שני כיוונים, אז בכל כיוון. אם יש רק שני דרכים, ימין ושמאל, אז בכל דרך. רוצים לומר שאותו הדבר תקף, גם כשעוברים למקרה של שני משתנים, שוב, זה לא הגדרה פורמלית עד הסוף, אבל זה גם לא רק אינטואיציה, זה סוג. זה משפט מתמטי יפה מאוד, גם פה המשפט הוא מתמטי, אבל נמנענו מהגדרות של סדרות ומהגדרות של אפסילון ודלתא. אני רוצה לומר אותו דבר, אבל בשני משתנים, באופן דומה. כך גם בשני משתנים. הגבול שאני אגיד לשום מפורשות, x, y שואפים לאיזושהי נקודה a, b, של f, x, y קיים,
אם ורק אם, בכל דרך, בכל כיוון, בכל מסלול, איפה את המילה מסלול? בכל מסלול שבא, אנחנו מדברים בעברית, שבו מתקדמים אל הנקודה A-B, לא עשיתי פה הזכה נכונה, אני ממשיך לשורה פה, מתקדמים אל הנקודה A-B, מקבלים את אותו הגבול שלב סדר אותו משפט כמו פה אבל עם שני משתנים איפה הקש? אם עכשיו נסתכל על התחום תראו לב, רק התחום פה בריאה ציר הנוסף שתקל קומבינת עכשיו בואו נבחר איזושהי נקודה A-B האמת היא שבדרך כלל הדוגמאות שעושים זה על הראשית אבל אפשר גם נקודה אחרת ואני כמו שאמרתי, לא בא למד כל התורה, זה דבר שחשוב לנו. נראה שזו הנקודה A-B שבמקרה הראשית, בסדר? בכמה אופנים ניתן להתקדם אל הנקודה? ארבע. מעט יותר? כן, מעט יותר. אין סוף כנראה. נכון. כן. הרי עכשיו כל זה, זה התחום שלנו. כל R2. זה לא רק ציר X חוץ ציר Y. אנחנו יכולים לבוא לנקודה, אמנם דרך הצירים, וגם בצירים לעשות חלוקה כזו או אחרת. אפשר לבוא מכאן, ולבוא מכאן, ולבוא מכאן, ולבוא מכאן, אני מסכים. אבל אני יכול לבוא גם מפה, לא יודע, לא לך ישר y שווה x נגיד, יש גם, לא יודע, פרבולה, y שווה x בריבוע, לבוא מכאן, x שווה ארקטנגנס, וכמובן גם כל מיני קשקושיאדות שאפשר לצאת. אז אנחנו צריכים שבכל מסלול נקבל את אותו הגבול. לכן, כמו שאמרתי לכם, אנחנו נתחיל מלהסביר איך מראים שאין גבול, כי הרבה יותר קל לסתור את הלכון הזה. פה זה היה רק שניים, זה לא היה כזה... איפה? היה הרבה פונקציות רציפות, כן? היו הרבה גבולות קיימים. פה, אנחנו גם נאמר בהמשך היום איך מראים שגבול כן קיים וגם נדגים. אבל, אין ספק שנראה שבפונקציה שני משתנים, הרבה יותר קל, נכון למבט ראשון, להסביר למה גבול מסוים איננו קיים. או, שוב, בדומה למשתנה אחד. או שמראים שיש שני מסלולים שונים עם גבולות שונים, משתנה אחד היו רק שני מסלולים, אבל פה יש לנו מגוון לבחור מתוכם. או יותר מזה, מראים איזשהו מסלול אחד שאין בו גבול בכלל. לא יודע, מסלול אחד שהפונקציה זה 1 חלקי x, הולך לאפס, אין לו גבול. יש פה אבל עדיין איזשהו קאץ' קטן, כי אם יש אינסוף מסלולים, אז איך ידעת מלבחור? כן? אם יש כל כך הרבה אינסוף, שוב, אנחנו חושבים גם בראש, y שווה צירים, y שווה x, אמרתי, מה אם y שווה ארקטנגנס, לא יודע, לא. לא חסרות דרכים להתקדם לנקודה 0-0 בפרט ולנקודה כללית A-B בכלל. אז את זה אני כבר רוצה להסביר, ושוב, זה עניין יותר טכני, אבל ראש נראה נרשום את החצי משפט שאמרנו, אז לכן, כדי להראות שגבול מסוים איננו קיים, כלומר נתחיל מזה ונעשה איזו דוגמה 2-3 דקה כאלו, לא קיים, גבול כזה לא קיים, אנחנו, ונעשה, נבכה, אנחנו צריך למצוא שני מסלולים, מספיק למצוא שני מסלולים, טוב, הזכה פה לא הייתה משהו עוד פעם, שני מסלולים שונים אל הנקודה, שבהם מקבלים גבולות שונים. שוב, זה הסבר ברמה הכללית, או מנראה דוגמאות, ואנחנו יודעים שהמתמטיקה תמיד, תיאור כללי זה נחמד מאוד, אבל אם מישהו חושב שהוא הבין בתיאור כללי בלי לראות דוגמה, אז כנראה שהוא לא בכיוון. אחר מכן נסביר איך עושים את המשימה שאני עכשיו כבירה, איך מראים שבכל מסלול ומסלול שבו נלך, נקבל את אותו הגבול. אני גם מהיר על זה. אני רוצה לעשות כמה דוגמאות, ודוגמאות גם יש איזושהי הערה טכנית של איך אני יודע אילו מסלולים לבחור אם יש לצוף, כן, זה לא מעט. לפני כן שאלות על מה שאמרנו בדקות האחרונות? אז תראו. אולי אני שנייה אמור את זה בצבע אחר. שוב, בדרך כלל, זו הערה כזה טכנית, איזה צבע ניקח? כתום, רואים את הכתום? שהוא חצי כוח. מג'נטה, אין לי לצערי את המגוון הזה פה, נראה לי סגול רואים, לא יודע כמה הוא טוב. בואו נעשה שחור, אבל תזכרו שכאילו זה לא, זה הערה בסוגריים, בסדר? אז
אם יש אין סוף מסלולים, ברוך השם, כן ירבו. איך נדע את מי לבחור? אז שוב, כמובן שאין דרך כללית, בסדר, כל גבול, תפחו את הפלוט, זה יהיה בסדר. אנחנו שוב, אנחנו צריכים גם לתת אינטואיציה איך אני יודע מראש שאין גבול. אז אמרתי, אנחנו מתמקדים ב... אני אומר, בלי סוגריים, אולי יש לי נעיר את זה פה משהו. אנחנו מתמקדים בעיקר בגבולות שבהם אנחנו, כמו שכבר אמרתי שם, שואפים לראשית. אם כי הקונספט של מסלול ודרך להתקדם וזה, ילווה אותנו גם בהמשך לנקודות אחרות, אבל הצורך של לדעת לחשב את הגבול מבחינתי מספיק לנו לדעת איך עושים את זה ברמה הטכנית בפועל בראשית. במצב כזה, איך אני יודע מראש האם יש או אין גבול? אז אינטואיטיבית, זו מילה מאוד חשובה פה, כפי שנראה כשנעשה את דוגמאות, לא כזה ברור, לא כזה ברור מראש על מה אנחנו מסתכלים, אבל אינטואיטיבית, אם המעלה של המונה גבוהה משל המכנה, אז זהו, כשנראה דוגמאות, נסה לתפוס עם מה זה בדיוק אינטואיטיבית מעלה של פולינום עם שני משתנים. הגבול הוא אפס, אחרת אין גבול. דרך אגב, אנחנו גם מבינים שאני מסתכל פה על דברים שיש להם מעלה, קרי פולינומים וכבריהם. אם כי אנחנו יודעים שבשאיפה לאפס, גם דברים שהם לא בדיוק פולינום, מבחינת השאיפה, כן? יכולים להתנהג פה פולינום. הגבול הידוע, סינוס X חלקי X למשל, אומר שסינוס X מתנהג כמו פולינום ממעלה ראשונה, 1 פחות קוסינוס X חלקי X בריבוע, זה חצי שואף שם כש-X שואף ל-0, זה אומר ש-1 פחות קוסינוס X סוג של מתנהג כמו פולינום ממעלה שנייה, אבל שוב, לא באנו לסביך יותר מדי, נושא הזה אמרנו סוג של גם די, למרות שאני אישית כן מדבר עליו לא מעט, הוא לא כזה חשוב לנו, אלא רק מבוא אל הנושאים המעניינים יותר. אז אנחנו מרשה עצמו להתמקד באמת בגבולות שם כאלה פולינומים פחות או יותר, למעלה ולמטה, עוד מעט נעשה דוגמאות, נראה מה זה בדיוק מעלה ברמה האינטואיטיבית. אני אומר, אם מעלה של המונה גבוהה יותר, אז הגבול הוא אפס, על זה נדבר בהמשך, איך מראים שהגבול אכן קיים והוא אפס. עכשיו אני רוצה לדבר על האין גבול הזה, איך ידע אז מסלולים לבחור? אז שוב, יש אין סוף. מה שאתם עושים, עובדים צעד צעד. מה אני מתכוון? תתחילו מהצירים. תבדקו מה קורה כש-X שווה אפס, לאן שואפת הפונקציה, מה קורה כש-Y שווה אפס, לאן שואפת הפונקציה. המונה לא המכנה? מה זה? אתה אומר? המעלה של המונה לא המכנה? המעלה של המונה גבוהה יותר משל המכנה, כן. X שווה שליט חלקי X בריבוע, ו-X זה שואף ל-X. אז יש גבול. זה כאילו... אלא, זה כאילו הפוך מה שאנחנו רגילים. לא, למה? שוב, אני מסביר. X בשלישית במונה, אולי תהיתי בכתב, ואז אני אקרא את זה ביחד. X בשלישית במונה, ו-X בריבוע במכנה. מה יוצא בסך הכל? X. לאן זה שואף? לאפס. אם זה הפוך, אם יש לכם x בריבוע חלקי x בשלישית, זה כאילו 1 חלקי x, לאן זה שואף? לא שואף, אין לזה גבול. אז זה טוב, מה שרשם. שואפה לאפס, זה בגלל זה. אם זה... שואפים לאפס. אוקיי. נדב, רוצים שתסתום, אחי. אתה מדבר בקול רם מדי. רגע, אני יכול להניח אותם שנייה. רגע, לא, אני... מה בעיה? לא, רגע. אני מנמיך במקום הלא נכון. רגע, אתה יכול לעשות מיוט על נדב, פשוט רק עליו. רגע. עוד אודיו סטינג, אני יכול שנייה את ה... את זה טיפה להוריד. דברו שנייה עכשיו. שומעים אותי? לא, תשמיעו שנייה הכל, מישהו מהזום. אני מדבר. זהו. עכשיו? הלו. עוד טיפה. עכשיו? שלום. איך עושה סמור? אוקיי, אז אנחנו שומעים. תשמעו, עכשיו תתברו שנייה, תשאלו שנייה שאלה בכל רציני. זה לא הפוך ממה שאנחנו רגילים. יופי. אז כמו שהסברנו, אנחנו מסתכלים על אפס. אז זה בסדר. מקווה שסידרנו את העניין האודיו. אז התחלתי לומר, תראו, איזה מסלולים תבחרו? תסתכלו קודם כל על הצירים,
אם בשני הצירים, לא יודע, כש-X הולך ל-X שווה 0, גבול 1, Y שווה 0, גבול שני, סיימתם, מצאתם גבולות שונים, מסלולים שונים, הכל טוב. אם בשני צירים יש אותו גבול, לא נעים, לא נורא, תסתכלו על קווים ישרים שהולכים אל הראשית. Y שווה משהו כפול X, M כפול X, K כפול X, זה שאתם אוהבים. אם גם בקווים הישרים יש אותו גבול, תסתכלו על פרבולות. אם גם הפרבולות אותו גבול, תסתכלו על מעלה שלישית, אבל שוב, אנחנו לא נסבך דברים יותר מדי, אנחנו כמו שמבינים, מצמצמים למקרים מאוד מסוימים, כאיזשהו מבוא. אין לה המשך, אז כדי להראות שאין גבול, נסתכל תחילה על הצירים. אם לאורך הצירים יש גבולות שונים, כל הכבוד, סיימנו, אין גבול, אפשר לפתוח את השמפיין, אבל אם זה אותו גבול, לא קרה כלום, אנחנו עוברים אל הישרים ששואפים אל הראשית. אם זה אותו גבול, לאורך שני הצירים, זה כמובן לא אומר שיש גבול, שוב, כדי שיש, צריך לראות שכל המסלולים, שזה הרבה, זה אינסוף, ברוך השם, א' מסלולים, אולי אפילו יותר, צריך להראות שהם אותו גבול, אז אנחנו נסביר את זה יותר, כמו שאמרתי. אם זה אותו גבול, נסתכל על קווים ישרים, שוב, אני מרשה לעצמי לשאול מפורשות, y שווה משהו כפול x, כך נראים קווים ששואפים אל הראשית. אם גם אלו מסכנים נותנים לי את אותו גבול, אני אעבור להסתכל על פרבולות, y שווה m כפול x בריבוע, אם גם אלו לא עוזרים. נסתכל על... ילד, זה בזמן סביר הדבר הזה? כן, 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 שוב, אמרתי, אנחנו לא עושים מסובכות. כמו שאמרתי, הסיכוי שזה במבחן הוא נמוך, אם כי לא אפס. הדיפרנציאביליות, זה לא דבר הזה היום, זה אפס. מה זה? לא, לא. אנחנו לא רוצים א' להתחייב, כי אנחנו רוצים לראות כמה תספיקו לעשות בדברים בתרגול וכמה לא, כמה נספיק בהרצאות וכמה לא, כן? ויש לנו במבחן, בסוף דבר, סילבוסים הראשיים, אפשר לשים 30 שאלות. רוצים לעשות, לשקול, כשאנחנו חושבים את הבנים ובנצלנו, מה לשים במבחן, מה חשוב לנו יותר, מה חשוב לנו פחות. לא, אין בעיה. נראה לי שזה, לא יודע, לא מזה שיקול הנכון, כן? כי אם התואר יותר קל, מה קורה בסוף? פתיר? סביר, אני אוהב את המילה סביר. זו, אלא, השאלות האלה קשות בכלל או שלא ממש? יחסית לנושא. אני אומר, ברמתנו, השאלות האלה קשות ביחס לנושאים האחרים או שלא? לא, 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 אין קלות. אז עדיף שיהיה במבחן. שוב, יש פה הרבה שיקולים. אז תראו, אני רוצה שנעשה, לא יודע, שתהיה דוגמאות, שלוש גם אם בא לכם. למשל, שוב, אני מראה פה בכל דוגמה ודוגמה שהגבול לא קיים. אז א' ב' ג' הולכה 2, 3. x, y שואף ל-0, 0 של... דוגמאות שואפים, אני כל שנה, כל סמסטר, כל פעם עושה אותה. כן, אתם אולי היחידים שלומדים את הדבר הזה. זה אותן דוגמאות שחוזרות עליהן שוב ושוב, כי הן ממחישות את כל הנקודות שעליהן אני רוצה לדבר. שימו לב כמובן שהפונקציה היא בסדר, למעט הנקודה 0, 0 שאותה אני לא יכול להציב, היא מוגדרת בכל שאר הנקודות, זה לא שבעיות כזה ש... על המסלול גם אני לא מוגדר או משהו כזה. זו ה... הפונקציה הראשונה שעליה אני רוצה שנסתכל. עכשיו בואו נדגים, נראה מה זה אומר בעצם, נסתכל על הציר X, ציר Y, מה זה בעצם אומר על הפונקציה, מה בדיוק אני מציב? זה תמיד שואף ל-0. כן, כן, אמרתי, אנחנו מתמקדים, בגבולות שבהם זה שואף ל-0-0, אלא אם זה יהיה מאוד ברור, כמו שנראה בהמשך, כשנסביר איך מחשבים גבולות. אז לאורך הצירים, מה קורה לאורך ציר ה-X? נתחיל ציר ה-X. Y שווה 0, נכון? אז בדיוק. רואים פה יפה, תשמע, אם אתה כבר נמצא, יושב על ציר ה-X, y אני שווה 0, אז מה בעצם נשאר לשאוף? זה x, נכון? x עכשיו הוא זה שהולך ל-0, y כבר שמה, y כבר הגיע, מחכה לו. אז x שואף ל-0 של x בריבוע פחות 0 בריבוע, חלקי x בריבוע ועוד 0 בריבוע, וכמו שאמרו פה יפה, זה כל הזמן אחד. לא צריך להשיב כבר את שניהם. אז אני אומר, אנחנו מסתכלים עכשיו על מסלולים בודדים. לאורך המסלול הזה, ציר ה-X, y כבר שווה 0. y כבר כאילו הגיע,
רק x הוא זה שנשאר לי שוב. מה יקבל? אז יש ארבע מסלולים, לא? מה יש? ארבע מסלולים. לא, אני אומר, זה רק הצירים. אתה יכול גם לבוא מהישר y שווה x למשל. מסלול אחר, כן, מהצד, יכול לבוא גם פרבולות, אני יכול לעשות בלגן. כל זה עכשיו התחום שלי. אנחנו מסתכלים על זה כזה יותר קל. אני אומר, כן. שוב, א' יותר קל, באמת כי אנחנו מתמקדים בשאלות פשוטות שזה יודע לפתור. אז לאורך ציר ה-y, צריך להבין את זה אחד, וזה אומר שזה לא מצטרף. x שווה 0, ונקבל. אומרים פה ש-x עכשיו הוא 0, וכמו שאתם אומרים לי יפה, אנחנו נשארים עם מינוס 1, ממש, כי אני אפילו לא שואף עם זה, ממש מינוס 1 כל הזמן לאורך הציר, ולכן רוק המעצוב, אנחנו מקבלים שהגבולות שונים. אבל אתה צריך להמשיך לבדוק. נכון. אם אני מוצא במחנה, אני עושה כאילו במחנה ועוד 1. ועוד 1? אז המכנה שואף לאחד, המונה לאפס, אפס חלקי אחד, זה אפס תמיד. אני אראה עוד מעט מה קורה כשיש גבול. עכשיו לסיכום, גבולות שונים ומסלולים שונים. וואלה, אין גבול. איך אפשר את זה נראה ב... זה משהו תלת ממדי, כן? אז שוב, כמו שהתחלנו, אז כל הפונקציה לא מוגדרת, כי אפשר להציב 0-0, נכון? אין לה ערך. אז כמו שאמרתי, לדמיין את הדברים האלו קשה מאוד. לצייר אותם בלתי אפשר. להיעזר בתוכנה שתראה לנו זה סבבה. אמרתי, בזמן הסוף ירשה לנו. אפשר לראות את זה? באיזה תוכנה או באיזה משהו שייתן לנו קצת אינטואיציה לעניין? אז אמרתי, אני לא רואה שום דרך שבא להסתכל על הגרף ייתן לכם אינטואיציה, אוקיי? מעבר לכאב בטן, הרי את זה לדברים... אני חושב להבין מה אנחנו עושים כאילו במקום כזה כמו... אוקיי, אין לי בעיה לעשות פשוט, אני לא מבין מה אני עושה, אתה מבין? כאילו, אם אני יכול להבין כזה... אני אמרתי מפורשות, אמרתי מפורשות. אין דרך להיות גיבור גדול ולהבין מה קורה פה גיאומטרית, כי הגרפים של פונקציות בשני משתנים הם מאוד מאוד מוזרים. קל וחומר, אם היינו מדברים על גרפים של יותר משני משתנים, תחשבו על זה. פונקציה עם שלושה משתנים. כמה ממדים צריך כדי לצייר אותה? צריך ארבעה, אבל אי אפשר דמיין ארבעה ממדים, כן? יש פה עוד מושג של גיאומטריה שאפשר אולי כן לראות, אבל בטח מתקדמים הלאה זה לא רלוונטי, וגם פה אני רוצה שנבין ברמה האינטואיטיבית וכיוצא בזה, אין טעם לנסות להסתכל לגרפים להבין מה קורה. הגרף שאני קודם ציירתי, הפרבול החמוד הזה, הוא מאוד פשוט. הגרף של הפונקציה הזאת, גם אם אני נעזר בוולפרם או משהו כזה, כל עוד אין לי דודים, איזשהו משהו שמקרין אותו כזה, כמו בסרטים, נקרא במד, והוא מסתובב כזה, אז, וגם אז, נראה לי יהיה קשה להבין מה הוא עושה. אפשר לעשות את זה, אפשר לעשות בשמחה, אני פה, לא בשביל הכיף, כן? ולא בא לסבול. בוא נראה אם זה יעבוד, כמו שזה עבד ב... בוא נעשה את זה בסוף, בסדר? שאלות, אפשר לחבר, נוציא וזה. בוא נשאיר לסוף. אחרת בינתיים? אני רוצה להשאיר לסוף, אז בוא נזכור שבשלוש ועשרים, נצייר כמה ציורים בוולפרם. כן, שאלה אחרת. ייתכנו גבולות במובן הרחב במצב הזה? כאילו לא בכללים, עם שני משתנים? אפשר לדבר על שאיפה לאינסוף, כן או לא, אבל כשאנחנו מדברים על גבול קיים, כוונתנו לגבול סופי. לא, כי אני אומר, אם נגיד בשלב מסוים, אם זה לא אפשרי, אז היית מוצא פשוט עבור אחד הצירים נניח אינסוף או מינוס אינסוף, ואז לא היית ממשיך בכלל, או שלא נדע להגיד ברמה כזאת. לא, אמרתי מקודם בעל פה, אם יש מסלול אחד שבו מראים שהגבול הוא כזה אינסוף או מינוס אינסוף, אז זה גם הוכחה ללמה אין גבול בכלל. יש מסלול שאין בו גבול. אז זהו, זה גבולות במובן הצער. סבבה. פחות או יותר. שאלות נוספות? אז בואו נעשה עוד דוגמה. בואו נראה דוגמה שבא כאילו בצירים לא מספיק, וצריך קו ישר או משהו כזה. הגבול... x, y שואף ל-0,0. רגע, אינטואיטיבית, עם קו למטה. מה המעלה של המונה פה? זה ממש זורק לכם, ממש מעלה לכם.
שתיים, אוקיי, מה המעלה של המכנה? שתיים. זה לא צריך לבוא. כן, אז אין לי. עכשיו זה יותר מעניין. מה המעלה של המונה? לא, בסדר. אז למה מה? הכל בסדר, הכל בסדר, לא, מתמטיקה הנחת היסוד ששום דברים לא עובדים, שמשהו בסדר, צריך שנייה להגיד אותו, אבל נסתכל על הגבול הבא, x, xy חלקי x בריבוע ועוד y בריבוע, שוב, אין פה גבול, אנחנו נראה את זה, אבל מה המעלה עכשיו במונה? למה? 1, 2, למה? אז הוא אומר, תקשיבו, יש לך x בחזקת 1, כפול y בחזקת 1. כשמכפילים משהו ממעלה 1 זה בזה, מה יוצא את המעלה? יוצא את 2, כאילו. אבל זה לא אותו משתנה, נכון? אז אני אומר, אינטואיטיבי תקף למטה. אני לא מגדיר פה פורמלית בדיוק מה זה מעלה של פולינום. מי משתנה? יותר ממשתנה 1, אבל האינטואיציה פחות או יותר אמורה להספיק לנו. מה יקרה לאורך הצירים? רגע, זה מעלה זה. אז אני אומר, אינטואיטיבית 2. פורמלית אפשר לדבר בדיוק מה המעלה פה, היא גם זה 2. לאורך ציר ה-X, Y שווה 0, ומה נקבל? לאורך ציר ה-X. אז שנייה, נשון זה פורשות. מאוד חסרים לי, כן, כן, תתקים. שני החברים, קונטרול C וקונטרול V. אנחנו מקבלים פה ש-X מסכן, נשאר לשאוף ל-0, אולי כבר הגיע ל-0, אבל באמת, לאורך הצירים, בין אם זה ציר ה-X ובין אם זה ציר ה-Y, אנחנו מקבלים 0 עגול. אני ארשום מפורשות גם מה קורה בציר השני, לטובת מי שמעתי. אם אני אומר שמה שאני כותב אפשר לא לרשום, אבל מה שאני לא כותב, אותו קשה לרשום, זה ביף שיהיה כתוב. XY שואף ל-0, 0. xy חלקי x בריבוע פלס y בריבוע, זה נותן לנו את הגבול, y מסכן של 0 עכשיו, x מגיע, של 0 כפול y חלקי 0 בריבוע ו-y בריבוע, וזה גם 0, את מה? את הפאלי, קיבלנו את אותו גבול פעמיים, מה זה ה-SMS? נגמרו ה-SMSים מההסתדרות, לא יודעת אם מקבלים או לא מקבלים, אתם מקבלים? לא? כי אתם עוד לא כנראה עברתם באיזה מקום. ה-SMS'ים מהסמים, כלום ליד ה-SMS'ים מהסתדרות. הבחירות של הסתדרות לא ביום שלישי, אני ספרתי. זרקו מספר, כמה SMS'ים? 15. לא, איפה 15? לכמה זמן? 15, קמתי עם 15, אחי. ביממה. לא יממה, עזוב. משעות הבוקר המוקדמות ביום שלישי. עד סוף היום. משהו כזה. באמת? גם ממיליון, מיליון, מיליון, מגזים. מעשרות ששמות משתמשים שונים כאילו. לאחד הם קראו סנייק איי. קיבלתי אס-אמס מסנייק איי על אופר עיני שהוא נחש או משהו כזה. אלעד, נראה לי הוציאו אותך מהרשימה. הייתי בגן חלות תנ"כי, בכלל לא... וואלה, זה חזק, זו לכם. נראה לי הוציאו אותך מהרשימה תפוצה, אני הרגע קיבלתי סטיק קנאביס רפואי ב-350 ועוד שאלה לך טעות. זה נראה לי אותם אנשים, זה בטח איזה הודים באיזה מקום שכאילו יש להם את כל המספרים, עושים ספאם לכל הכוח מזדמן, כאילו. אבל איך הם יודעים, איך הם יודעים, איך הם עלו עלינו, מה, אז אני אומר, מה זה מספר טלפון? היום זה נגיש כאילו לכולם, כן? זה מהטלגרם, חבר'ה, הכל זה מהטלגרם. כן, כן. אז הם ככה תופסים את הכל? בכל מקרה, אז לא, זה נגמר ההסתדרות, היום קיבלתי בוקר אס-אמס, חזרה, חממה, פרימיום וזה, עולם כמנהגו נוהג, השמש זורחת, הכל עובד. בכל מקרה, מצב חרבן, אנחנו לא הצלחנו להראות שאין גבול, כי לאורך שני הצירים קיבלנו את אותה התוצאה. אותה תוצאה. אני אדבר על עצמי, מה, כל פעם אתה סוגר, ואז אתה פותח, חרם על ה... אתה יודע, כואב לי, אתה עלה קרפלית כאילו. ואז לפני איזה שבוע, יום שישי, לשיעור מיכל למינל, זה מחשב שלהם, לא מחשב שלי. שמתי פה את הבקבוק, הוא לי כזה, כן, אבא, בר, כל המחשב, שתה. זה, אמרתי, נסגור. בכל זאת, לא חושב שזה הציוב שלי. מה אז נעשה, אמרנו? נסתכל על ישרים כאלו. עכשיו שימו לב, תחת, אין סיבה להסתכל על אינסוף ישרים או על שניים. כבר גבול אחד מצאנו, יוצא אפס. בוא נראה לך עכשיו גבול. נגיד y שווה x, y שווה, איזה מספר אתם אוהבים? 4x, בסדר? y שווה 4x, ונראה שמקבלים, פשוט לא אפס. אז אותו גבול, את הפעלי,
כן, כמו שמקום y הצבתי 0, כי y שווה 0, y שווה 4x. תאורדת, אני יכול גם להציל x בריבוע. y שווה x בריבוע, y שווה r tangens x, x שווה r tangens y, כל מה שהולך לנקודה. אם אני אציל x בריבוע, זה נראה כאילו המחנה גדול מהמונה. המונה גדול מהמחנה. טיפה טריקי, יש לך סחיבור. אם נשמיד את צייך, x בריבוע, x בריבוע. הייתם על x בריבוע. השולף ל-0 אבל. אז x בריבוע יותר קטן. כל טריקי פה. חשבנו שהצלחנו בלו, ככה זה תמיד מתמטיק. אז תראו, מה קורה לאורך, נגיד y שווה 4x, נפרגן לנדב? שימו לב שזה אכן ישר שעובר בראשית, זה לא y שווה 2x פחות 6 או משהו כזה. לאורך המסלול הזה, אנחנו נקבל את הגבול הבא, שוב אני רושם, ואז כאילו רושם מה קורה ליך שנציל, אז x, y שואף ל-0, 0, של... xy חלקי x בריבוע פלס y בריבוע. עכשיו, y שווה 4x, אז כש-x הולך ל-0, y הולך איתו. x כפול 4x חלקי x בריבוע ועוד 4x בריבוע. אם אינני שוגל לי כש-x'ים מצטמצמים, יש כאן 4 חלקי 17, נכון? כמו שאני לא משקר. בכל מקרה, 4 חלקי 17, אז זה לא 0, אז קיבלנו גבולות שונים במסלולים שונים. שוב, כי אנחנו מסתכלים על משהו ספציפי, וזה בסדר. תמיד בכל קורס מתמטי יש סילבוס מסוים. אתה משיב אותם ל-0, 0, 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 גם ישרים לא יספיקו וצריך פרבולות, ודוגמה שבה פרבולות גם לא יספיקו וצריך משהו במעלה שלישית. שאלה מעניינת אחרת היא האם יש איזשהו משהו שכל הפולינומים לא יעבדו, וצריך משהו יותר מהיר, לא יודע, אי בחזקת מינוס, שכחת חלקי x בריבוע, אז זכרת כזאתי? אבל שוב, זה שאלות מעניינות, אבל לא אותן. פשוט התחלתי לומר, בכל קורס, לא רק קורס זה, לא רק קורס מתמטיקה, בכל מוסד אקדמי, יש סילבוס. אי אפשר ללמוד את כל הדברים בכל הסילבוס, כל הקורסים, נכון? אז אנחנו צריכים להתמקד בדברים הרלוונטיים. על מה זה משפיע פונקציות עם שני נעלמים? אז אמרתי, קודם כל רואים את זה בקורס בהסתברות. בהסתברות זה נושא חשוב. כן. אבל שמחת חיים שלך, יובל. זה אתם עושים. זה אתם עושים. אין לי פה, לא לי... אני לא חושב שאי פעם לימדתי פה הסתברות באף אחד מהמחלקות. זה עוד משהו או יותר? אז אני אומר, לא, זה כאילו עניין פנים מתמטי, כן? זאת אומרת, זה הסתברות, איפה נמצא? הסתברות, איפה הסתברות, זה נושא שיכול להופיע במקומות. ואני אומר, נושאים למשל כמו אופטימיזציה וכיוצא באלו. יש זה עם הרבה. אתם רוצים, יש לכם בעיה בדרך כלל יותר ממשתנה אחד, כן? לא רק במדעי המחשב, בכלכלה, בהרבה מקומות. גם כלכלנים, למרות שהמתמטיקה שלהם בסך הכל ברמה יחסית נמוכה, זאת אומרת, המחשב, כן משקיעים בנושא הזה. כי הרבה... לא, לא, לא. לא, לא, חד משמעית. מתמטיקה לכלכלנים פה, יצא לי ללמד שלא מפורמלית, אבל שיעורים פרטיים, יצא לי בבין תחומי, יצא לי בפתוחה, הם חייבים לדעת דברים כאלה ברמה לא מטורפת, לא מתמטיקאים, בסדר? אולי גם פחות מה שאנחנו עושים. לא צריכים אינטגרלים למשל. אבל הם צריכים לדעת לטפל היטב בפונקציה שכאלה כמה משתנים. מה לעשות? יש לך איזושהי בעיה שמערב את המחיר של המוצר הזה ואת העלות של העובד ההוא וכן הלאה, צריך למצוא את המקסימום, את המינימום. אתה חייב לעשות את זה לכמה משתנים. זה משהו אחר. אם אתם צריכים לדעת לעבוד עם אקסל ועם R ועם קוד SPSS וכיוצא באלו, מה שאתם פחות עושים. אבל לדעת את התיאוריה של פונקציה שני משתנים, במיוחד לקיצון, זה הרבה סטודנטים מהרבה תחומים נוגעים בעסק הזה. גם כימאים לומדים את זה, כמובן שהנדסה ופיזיקה ומתמטיקה, זה הרבה יחסית עושים את זה, בסדר? עכשיו אני רוצה, כמו שאמרתי, להסביר על איך מראים שיש גבול, אוקיי? אז איך מראים שיש גבול? שוב, זה לא משהו שעובד תמיד, עבר, גם פה אני מסתכל על שאלות מאוד מסוימות. אנחנו נזכור בקצרה כמה שיטות. זה
דבר ראשון, אם אפשר להציב, פשוט מציבים, אוקיי? זה אומר למשל... נא לסתום. אם אנחנו יכולים פשוט להציב את הנקודה, אנחנו פשוט מציבים, זה כי אין רציפות, אני כבר אעיר את זה מפורשות על הלוח. למשל, לא יודע, קחו את הפונקציה שבא לכם, גם פה אני יכול להגיד נקודה שלא שואפים בה לאפס. נניח ש-X, Y שואפים ל-1, 2, והפונקציה היא X בחזקת Y ועוד סינוס של לאן X, בסדר? אני פשוט יכול להציב כאילו, אם אין בעיה להציב אני מציב, 1 בחזקה 2 ועוד סינוס של לאן של 1 ובמקרה יוצא 1, מאוד לא חשוב. מה זה? אז אני אומר, יש לנו מושג של רציפות, פונקציה רציפה יש לה גבול, שווה ללכת בנקודה. כבר אני אומר מפורשות את מושג הרציפות. כדי להמחיש אותו כמו שצריך, אתה צריך להסביר איך משהו יש גבול גם בדרכים נוספות. להראות, הנה פונקציה, יש לה גבול, הנה אין פונקציה, אין לה גבול. אז אני אומר, אינטואיטיבית, מה זה רציפה? אני יכול להציב אותה ערך בנקודה, נכון? היא לא מפוצלת, היא לא עם מחנה בלגן, לא עם לן, לא עם מרקטן. לכן אנחנו צריכים פשוט להציב. דבר שני, גם כאילו מאוד פשוט, אם, לא יודע, על ידי הצבא כזו או אחרת, אם על ידי הצבא מגיעים לגבול של משתנה אחד, אז אפשר להשתמש בכל הידע שלנו על משתנה אחד. אפשר להשתמש בידע שלנו מהקורס הקודם. למשל, סתם של הדוגמה, למשל זה כבר כאן. נראה שמסתכל על הגבול XY שואף ל-0,0 של, סתם, זו דוגמה פשוטה סינוס X בריבוע ועוד Y בריבוע חלקי X בריבוע ועוד Y בריבוע זה הכל מאוד מפורשות שאין דבר כזה לופיטל של שני משתנים זה הכלי החזק ביותר בכלל, עדיין, כן בחישוב גבולות של פונקציות אבל חוקים מסוכנים פה, כמו שאמרתי, כמה שיטות שעובדו מגיעים מאוד מסוימים נכון, אם נציג פה T חבר אמיתי שווה X בריבוע ועוד Y בריבוע אי אפשר לכתוב 0 ו-0 מה הכוונה? טוב, X בריבוע 0, Y בריבוע 0, X בריבוע כל שואף ל-0, זה יוצא שהמונה, מה שבפנים שואף ל-0 למה צריך להציב? לא, אני אומר למה צריך להציב בכלל באיזה משפט אתה רוצה להשתמש? גבול ידוע כמה שנים היו בו כמה יש פה? בסדר, אבל לא, אנחנו אמרנו שאם מה שבתוך הסינוס דורון צייר את זה בתור ריבוע אם יש סינוס ריבוע חלקי ריבוע נכון, דורון צייר את זה בקורס הקודם ריבוע היה משתנה אחד? ריבוע לא בכך, או יש שניים? ביטוי של משתנה אחד? משנה, או יש שניים לכן צריך לעשות מעבר פורמלי שיאפשר להשתמש במשפטים פה למשל מדובר על הצבע אלעד, למה זה אפס אבל? כי זה מה שבחרתי, זה שואף לאפס. כן, אבל זה אפס אפס, זה לא בדיוק אפס. אם זה ה-1, 2, גם, גם X וגם Y שואפים לאפס, ולכן כאשר X ו-Y שואפים לאפס, X בריבוע ועוד Y בריבוע שאותו אני מציב D, זה גם אפס. ואם נניח היית מציב והיית צריך לשאוף ל-1, 2? זה כבר הייתי פחות, הייתי נכנס לאלף, לא? לפשוט להציב. לא, כאילו היה אסור לך לשים 1-2, זה הכוונה. והיית צריך להציב, בכל זאת. אז שוב, אם אני יכול להציב איזשהו משתנה שיהפוך את הגבול למשתנה אחד, אני אציב אותו, א', ב', אני אבדוק לאן המשתנה הזה שואף כאשר XY שואפים לנקודה הנתונה בגבול. אם במקרה שלך, משום מה בא לך להציב את ה-T הספציפי הזה, בעוד ש-XY שואפים ל-1 ו-2, אז T היה שואף ל-5, נכון? כי 1 בריבוע ועוד 2 בריבוע זה 5. סגור, רק. הדבר...
כן, אלה מתי יש גבול. אחריו, זה הקורס הקודם, צריך לזה עוד פעם. לא, אני יודעת שזה לא. לא שעשינו בקורס הקודם? מספיק פה. עכשיו תראו, החלק האחרון זה כאילו סנדוויץ'. למשל, כאילו להראות שהדברים כאילו שואפים בסך הכל לאפס, בדרך כלל מספיק גם בסנדוויץ' עם אי שוויון המשולש. רגע, מה זה שתיים? זה ג' זה ג' אני אמר א' ב' עכשיו ג' אה, זה ג' לא, שתיים זה בטן, כפר עליו זה אנחנו יודעים מסמסת הקודם אה, מסמסת הקודם כתבתי בזה, אני לא יודע סנדוויץ' ואי שוויון המשולש אז תראו סתם של הדוגמה בואו נסתכל כאילו לדוגמה שבה אנחנו אשכרה רואים שהמעלה של המונה גבוהה יותר, אז נוכל להמשיך. נגיד משהו כזה, בסדר? אפשר לעשות משהו כזה ברמה א', כאילו זה לא מובן מאליו שזה עובד ברמה האלגברית, אבל ברמה הטכנית זה גם עובד. אבל זה מורכב יותר. מושגים של מורכב. תראו. סתם של הדוגמה איך אני כאילו משתמש בסנדוויץ'. כדי שהדברים יעבדו. אני צריך שהביטוי שלי יישאף לאפס, אני צריך להסביר למה יש ביטוי גדול יותר ששואף לאפס, אני יודע מי שואף לאפס זה x ו-y, אז אפשר לעשות את זה למשל באופן הבא. קודם כל, הביטוי שלנו בערך מוחלט, בוודאי פעם לא שלילי. כמובן שצמד שברים פה עם כל גורם בנפרד בעל מונה, זה משהו שזה בסדר למשור. סכום המונה זה סכום של שברים. עכשיו כאילו אי שוויון המשולש. אי שוויון המשולש אומר, תשמע, סכום בתוך הערך המוחלט, זה קטן מהסכום של הערכים המוחלטים. זו הדרך שלי בעצם לפרק את המונה. המכנה יותר פשוט, כי אני רוצה למצוא משהו גדול יותר ששואף לאפס. אני פשוט יכול להעיף דברים מהמכנה, להקטין את המכנה וכך בעצם להגדיל את השבר מהשבר השמאלי אני אעיף את y כדי שה-x'ים יצטמצמו ומהשבר הימני, בצד ימין, כן, אני אעיף את x כדי שה-y'ים יצטמצמו ישאירו אותי בעצם עם ערך מוחלט של x פלס ערך מוחלט של y ופה כבר חזרנו לאלף, פה כבר אין בעיה להציב, אין בעיה להציב, פשוט מציבים סתם דוגמה איך סנדוויץ' זה? אם אני מעיף דברים מהמכנה, המכנה קטן, השבר גדל. אז יש לי ביטוי גדול יותר מהביטוי שבו עמדתי לפני כן. לא הבנתי, אבל את הסוף, אתה אומר שזה שואף ל-0. XY אני יודע שהם שואפים ל-0, נכון? ברגע שמותר להציב, אמרתי באלף, מציבים. לא, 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 שניהם ביחד. X ו-Y, שניהם הולכים ביחד לאפס. אז למה לא עושים את זה מקודם בעצם? מתי? כשאנחנו מקבלים אפס חלקי אפס. אני אומר, שאפשר להציב מציבים. כל הבעיה זה שאי אפשר. כל הגבולות המעניינים במרכאות, עוד מגבולות סדרות גם, זה הגבולות שאי אפשר להציב. בסדרות יותר בולט כי אין שואף לאינסוף, אפשר להציב אינסוף בדרך כלל. אבל גם בפונקציות. כאילו, אנחנו תמיד ננסה להציב כי כל הפונקציות שאנחנו נקבל רציפות, כאילו, זה העניין. אז אני בדיוק מה שאמרתי מקודם על פה, עכשיו אני רוצה לשאול את זה מפורשות על הלוח, אחרי שראינו דרכים בעצם לחשב את המושג הזה של גבולות, אפשר לנסח את המושג של רציפות באופן די פשוט. fxy רציפה בנקודה a פסיק b, אם ורק אם, אבל פשוט אם, כי זה כאילו הגדרה מבחינתי,
אם הגבול בנקודה שווה לערך בנקודה. תודה בריאות לחיים טובים. fxy שווה ל... f של ה-ab, הערך בנקודה, כאילו שוב, בעברית מפורשות מול עצמכם, הגבול בנקודה שווה לערך בנקודה, ועכשיו אני אומר, כל הפונקציות במרכאות האלמנטריות, גם יש בהם כמה משתנים, פולינומים, טריגונומטריות, מעריכיות, לוגריתמיות, טריגונומטריות הפוכות וכיוצא באלו, כולן רציפות בכל תחום ההגדרה שלו. דומה למה שקרה בקורס הקודם, שוב, למה זה נכון פורמלית, אנחנו לא, בזה אנחנו לא מנים. כל הפונקציות האלמנטריות, רציפות, בכל תחום הגדרתן. ואז כאילו, זה בעצם מצדיק את א', למה זה נכון, זה קשור, שאלה אחרת. בקורס הקודם, לא הייתי איתכם עוד פעם, זה פעם אני אומר את זה. בקורס הקודם פחות או יותר מראים שכל הפונקציה האלמנטריות אכן רציפות, פשוט כי מראים שהן גזירות. ואת המעבר מ-R ל-R2, בלי לאמת ל-RN, זה לא כזה מסובך לעשות, אבל אנחנו לא עושים. כן. הרבה פעמים כשאנחנו עושים את הפעולה הקטן שווה, גדול שווה, כדי להגיע למשהו מסוים, אנחנו יכולים לשנות את הנקודת הרציפות. לכן אנחנו בסופו של דבר מסתכלים על סנדוויץ'. הביטוי שלנו נמצא בין 0, שהולך ל-0, למשהו אחר שהולך ל-0. זה עובד פה כדי לקראת, אבל במקרים אחרים זה יכול לא לעבוד. נכון, גם א' וב' לא תמיד עובדים. אין לנו שיטה שעובדת תמיד, אין מה לעשות. מסתכלים על מקרים ספציפיים שבהם השיטה הזו עובדת. מה זה? כן. זה תמיד הטריק בסנדוויץ', לקחת הערך המוחלט, ואז כאילו בצד אחד שסנדוויץ' תמיד יש. ערך פחלט שואף לאפס? באפס זה אם ורק אם. זה רואים עוד בסדרות. לכן זה טוב, לעבוד עם אפס שוב. למה? מעלה למעלה הייתה גבוהת או מעלה למטה? שלוש לעומת שניים. אז אמרנו אינטואיטיבית יהיה עיגול והוא אפס. אין כזה משפט, אין משפט, לא כגון משפט? כגון. שוב, כי... ואם עכשיו יש לך X בריבוע ועוד Y ברביעית, אלה דברים שטיפה קשה להגדיר אינטואיטיבית, פורמלית, אפשר להתווכח על זה. אבל גם באינפי אחד, אין משפטים כאלה באמת של מעלות, נכון? X בריבוע ועוד Y ברביעית, כאילו אינטואיטיבית, ברוך המזון הרביעי, אז זה לא? לא יודע אם זה כזה ברור, כי אתה יכול להציב במקום Y שורש X, נכון? כי זה גם הולך לאפס, ואז פתאום Y ברביעית זה X בריבוע. אז אני אומר, מה זה מעלה? זה קשה לתפוס. ולכן, מסביקו לנו דוגמאות האינטואיטיביות שאנחנו נותנים פה. אז כל הפונקציות נמדר יותר רציפות, טוב, סבבה. עכשיו אנחנו רוצים, ככל שזמן יאפשר, היום יש לנו עוד רבע שעה אחרי שנעשה מנו ציורים, לדבר על מושג הנגזרת. לא על מושג הגזירות, שאותו אמרתי, משהו אחר לכאורה, זה אתה מפתיע, עליו אני כן רוצה להעריך את הדיבור. כמו שאמרתי, זה לא חשוב כדי להצליח במבחן, אבל זה חשוב כדי להבין את שאר החומר שבא אחר כך. אנחנו, אבל זה בעצם, זה כן חשוב בסדר שני, כן, זה טרנזיטיבי, אבל זה גם חשוב בעצם. רוצים לדבר על נגזרות? אין לנו מושג אחד של נגזרת, ואני מדבר על זה באריכות גם בפעם הבאה. יום ראשון אין שיעור, אל תבואו כאילו. שיעור הבא ביום חמישי. יש לנו מושג של נגזרות חלקיות, בסדר? ופונקציה fxy אין נגזרת במרכאות אחת, אפשר לחפש מה שנקרא נגזרות חלקיות. שנסמן f לפי x, f לפי y. אפשר, יש גם סימונים נוספים, מוזרים יותר או פחות, זה נראה לי מספיק ככה, הסימון הכי נקי. יש פה אמרנו שני דברים, לגזור לפי הכללים, לגזור לפי ההגדרה.
קורס קודם, מתחילים עם ההגדרה, ובאמצעות ההגדרה מראים את כל הכללים ודברים נוספים. פה אמרנו יותר חשוב וחשובה לי הטכניקה, אז אני רוצה כבר לומר איך גוזרים לפי הכללים, שזה די קל, כמו משתנה אחד, פשוט פה זה טריק, ואם נספיק גם, נזכיר גם את ההגדרה. אז נתחיל מנגזרות לפי הכללים. אומרים דברים נכונים, עם כמה שאני שומע, אז כאשר גוזרים לפי משתנה מסוים, כאשר גוזרים לפי משתנה מסוים, המשתנה האחר, חושבים עליו כעל קבוע. אפשר לשים בראש, לא יודע, y שווה 5, x שווה 2, שגוזר משהו כזה, אבל כל אחד שיעשה את זה, איך שנוח לו, אלא משתנה השני, כאל קבוע, ואם יש כמה משתנים שהוא משהו יותר פעמים יהיו על פה, אז גוזרים לפי משתנה מסוים, חושבים על כל האחרים כעל קבועים. למשל, נעשה אפילו יותר מדוגמה אחת. נניח ש-fxy שלנו זה 3x בריבוע y ועוד 2 סינוס x. זה כן יהיה בתרגול. צריך, בכל מקרה, כשמחסים קיצון גוזרים, נגזרות יהיה גם בהמשך פה וגם בתרגולים. לא, לא, שוב, אין איך לצייר את זה בידיים בזמן סביב. אפשר להגיד דברים בסגנון ה... אוקיי, אם אני מסתכל שנייה על מה קורה כש-X שווה 0, X שווה 1, X שווה 2, X שווה 3, Y שווה 0, Y שווה 1, ואז אני יכול לדמיין כבר איך פחות או יותר הגרף נראה, ככל שאני מוסיף עוד קווים כאלה ספציפיים, זה נקרא קווי גובה או חתכי אורך, אני יכול לדמיין יותר ויותר איך נראה הגרף, אבל אין סיבה שאני אעשה את זה. אם אני גוזר את הפונקציה לפי המשתנה X, אני חושב על y כעל קבוע. אני כמו 5. קבוע כפול x בריבוע, קבוע לא מזז, נכון? מה הנגזרת של x בריבוע? 6xy. אז יש שם יפה מאוד 6xy, ועוד מה הנגזרת של הסינוס? קוסינוס. מה קורה אם אני גוזר לפי y? לא, זה בכוונה בלי תג? כן, כן, בלי, לא צריך תג. 3x בריבוע. כאילו רשום פה שוב, 5 כפול y, נשאר לנו 5 כשגוזרים, וזהו, הסינוס x הוא כאילו 5 כשגוזרים לפי y והוא נעלם כשגוזרים אותו, יפה מאוד. פה אני ארשום, או איזה דוגמה או שתיים, ייכנס לי פה. בוא נניח שהפונקציה, כן, fxy היא הפונקציה. x בשלישית, y בשלישית, ועוד y. סינוס x y. אז אם אני גוזר לפי x, מה אני מקבל? שני y בשלישית x בריבוע. לא, 3 קופץ החוצה. נגזור x בשלישית, אנחנו צריכים לדעת. מה הנגזרת של זה לפי x? y בריבוע סינוס x. יפה, אז יש לנו y זה מספר קבוע. ופה אומרים יפה, תשמע, זה כאילו 5 כפול x, מה הנגזרת הפנימית? זה כאילו ה-y שיוצא החוצה, והסינוס הופך לקוסינוס. אז בסך הכל לכן y בריבוע. מה יקרה אם נגזור לפי y? 3y בריבוע, y x בשלישית. ו? יש פה נגזרת של מה? מחקומה, נכון מאוד. יש לך סינוס xy, ועוד... אז אני רושם את זה שנייה מפורשות בשביל. כשאני רושם מפורשות שלא מבלבל, אני רושם עם תג, כשנראה את הנגזרת, אז אני גוזר את y לפי y כפול הסינוס, ועוד y כפול הנגזרת של הסינוס. זה x כפול סינוס. זה משהו שמבלבל בנגזרות האלו, זה שלא שמים לב למכפלה, כי היא מכפלה רק לפי משתנה אחד. והמשתנה השני זה סתם קבוע. אז פה באמת הנגזרת של זה זה אחת, וכמו שאמרתם יפה. וכאן יש לנו את אותו חמוד שיצא מקודם, y כפול y, שזה אכן y בריבוע. קוסינוס, סליחה, אני גוזר לפי y, נעשה לי החוצה x. y כפול x, קוסינוס xy,
ועוד דבר שצריך טיפה להיזהר ממנו, זה שכשהמשתנים משחקים תפקידים באמת שונים. כי פה באמת היה לי פה את ה-Y הזה בחוץ. ולמה זה אומר בחוץ? בחוץ, כן. אז אני אומר, דבר ראשון שצריך להיזהר בנגזרות, זה שכשמשתנה אחד גורם להיות פתאום מכפלה, או זה פתאום מנה, למרות שמשתנה שני, לא חושב על זה ככה. ודבר שני זה כשהמשתנים משחקים תפקידים שונים. בסדר, כאילו פה, XY, הם די באותו פורמט, אני יודע לגזור אותם. עכשיו, דוגמה, תראו משהו יחסית פשוט, אבל עדיין, טיפה טריקי. למשל, הפונקציה הזאת, X בחזקת Y. זה פה לא יותר גרוע מזה. אבל אם אני גוזר לפי X, מה יוצא? YX. זהו, זה כאילו פולינום. פה X בריבוע, פולינום בחמישית, קופץ החוצה, יורד באחד. מה קורה אם אני גוזר לפי Y? יפה, אני חושב על זה כפונקציה מעריכית, כאילו רשום פה 3 בחזקת y, 5 בחזקת y, ופונקציה מעריכית, כשגוזרים אותה, באמת יוצא החוצה הלאק של הבסיס. יש לנו פה lanx. אז כשהפונקציה היא לא מפוצלת, בוא נגיד ככה, אנחנו יודעים לגזור את זה רגיל. עכשיו זה שאלות, חברים. איך גוזרים לוגריתם? לוג על איזה בסיס? אני תמיד אוהב להעביר פשוט לבסיס של לן, כן. לוג של x ו3 זה לן x חלקי לן 3. יש לכם נוסחה בלוגריתם למעבר בסיסים. אז אין סיבה לזכור מה הנגזרת של לוגריתם. תעבירו אותו ללן ואת הלן תגזרו, כן. חד משמעית. לא יודע. שאלה ראשונה. אני מתחייב שהתואר שלכם יהיה מספיק קשה, ושתרוויחו אחרי זה כסף יפה. תודה אלעד. לא מכיר. יגעת ומצאת, ארגזים. אני רוצה גם, מוריי ורבותיי, קהל קדוש, אם אין שאלות further, מה שנקרא, additional questions, לדבר שנייה על הנגזרות גם לפי הגדרה. וזה מאוד דומה גם למה שקורה במשתנה אחד, פשוט יש פה שני משתנים, צריך לתת את הדין על זה בהתאם. ואז כאילו נשים לב איזשהו משהו, ונוכל לצייר כמה ציורים ולסיים. אז תראו, נגזרת לפי הגדרה. קודם כל, מתי זה, איך זה נראה, סליחה, במשתנה אחד? אז אנחנו יודעים, כן, הנגזרת, זה הגבול, יש כאלה שאוהבים עם x שואף לזה, יש h שואף ל-0, כל אחד מה שאוהב, שני הדברים הרי שקולים. אני אישית שם למד אינפי אחד, אני עושה פעם ככה ופעם ככה, אני אפילו מקפיד על זה. פונקציה גזירה היא רציפה, לפי הנוסחה. הגזרת של e, לפי הנוסחה הזאת, לפי הנוסחה הזאת, חלב. מה זה קרה בשני משתנים? די אותו דבר, אנחנו צריכים בעצם להוסיף, אנחנו צריכים להוסיף את ה-h הקטן רק לאחד מהם. אם אני רוצה לגזור עכשיו איזושהי פונקציה לפי x, בדיוק, אז אני לוקח את ה-h הקטן ומוסיף אותו רק ל-x, ובאופן מאוד דומה, בואו נעתיק נדפיק, אם אני רוצה לגזור לפי y, אני מוסיף, סליחה, את ה-x, את ה-h הקטן רק ל-y. מתי אנחנו, עוד מהקורס הקודם, בפועל נאלצים לגזור לפי הגדרה? זה פונקציה מפוצלת, כן. אם אנחנו יודעים לגזור, אנחנו יודעים לגזור, צריך לגזור, לא תחת הגדרה. רק בפונקציה מפוצלת אנחנו נדרשים לגזור לפי ההגדרה, כי אולי זה מתנהג אחרת ממה שקורה בפועל. אז רק בפונקציה מפוצלת, כמובן בנקודת פיצול, יש לגזור
לפי ההגדרה. כמובן, הנגזרות לא חייבות להיות קיימות, כן, יש דוגמאות שלא כן. כמו שאם ראינו, לא רוב ההרצאה היום. בואו נעשה דוגמה. משהו יחסית פשוט. הפונקציה fxy היא הפונקציה הבאה. נגיד לא שראינו מקודם, xy חלקי x בריבוע פלס y בריבוע, לכל נקודה ונקודה שאיננה ראשית הצירים, ובראשית שתהיה 0. בואו נחשב את הנגזרות בראשית, אם הן אכן קיימות. אבל לא צריך לפצל, נכון? מה הכוונה? אני לא מחובר אליך, אחי, אני צריך שתסביר לי יותר מה אתה שואל. נכון, פה עשית לפי הגדרה? רשמתי את הנגזרות לפי הגדרה, כן. נגיד, בזה לא צריך לפי הגדרה. פה? ב-0-0 צריך, כי ב-0-0 הפונקציה מתפצלת. למה, אבל? מה, ב-0-0 היא משהו אחד, לא ב-0-0 היא משהו אחר. לא, הנגזרת היא נגזרת בנקודה, נכון? כשאתה מחשב את הגבול, אתה מציב את ה-H הקטן, ואז אולי זה משהו אחר. אבל בפועל אתה מחשב את הנגזרות בנקודה עצמה, זה יכול להיות משהו אחר, זה יכול להיות לא קיים. אם נחליט את הפונקציה הקודמת, ה-X בריבוע פחות Y בריבוע, אולי אתה נגזר. תנסו את זה בעצמכם, אני רק רוצה את הדוגמה הזאת, כדי שנראה משהו מעניין שבו נוכל בעצם לסיים את השיעור, כי ספוילר לשיעור הבא. אז אם אני רוצה לגזור לפי 0-0, לפי ההגדרה לוקח איזה H קטן, ומוסיף אותו ל-0 ברכיב ה-x פחות f של 0-0, כל זה אני מחלק ב-edge. טוב, קודם כל f של 0-0 לפי איך שהפונקציה מוגדרת זה 0, לא צריך לשאול אותו בשלב הבא שנמשיך, ואני צריך להציב בפונקציה h במקום x ו-0 במקום y כדי לקבל, כמו שאומרים פה יפה, בסופו של דבר, אפס, הרי המכנה מתאפס. המונה, סליחה, מתאפס. תראו לב, האמנה המכנה שואף לאפס, הוא יבוא, אבל המונה שווה אפס. אז עם כל הכבוד למכנה, מונה מנצח. באופן דומה, אני לא רשום את זה מפת... אנחנו רוצים לעשות את זה עם אחרים? הנגזרת ב-Y היא גם 0, תבדקו את זה. תאריכים טוב את זה? אני ממליץ. לא, בכלל, יש שאלות כאלה. תורים מהשאלה, אמרו לך תחשב, אז תחשב, כן? אי אפשר כתוב בשאלה לחשב, ונגיד לא צריך לחשב. תמיד שאני צריך לבדוק משהו על הנגזרת, זה תמיד צריך להיות אותו דבר משני הצדדים להתנהג? לא, לא, לא. שתי נגזרות נפרדות לגמרי. אי אפשר עם הפונקציה... עוד לא הגדרנו את המושג הזה. אמרתי לכם, הוא בעייתי בו בשני משתנים, אני משאיר אותו להרצאה הבאה. אבל כאן כבר אני רוצה שנשים לב למה קורה. לפונקציה הזו יש שתי נגזרות חלקיות ב-0-0. הן אפילו שוות אם זה משנה למישהו. אבל היא לא רציפה. קודם ראינו שאין שם בכלל גבול. ראינו שמסלולים שונים, נותנים לנו גבולות שונים, נכון? אז בואו נשים לב. מה זה? נכון? אין גבול בנקודה. כשמתקרבים אל 0-0, הפונקציה מתנהגת אחרת למסלולים שונים. אבל, כן, יש נגזרות חלקיות. השאפת את x-y-0-0, ממש הצבתו. מתי? הנקודה היא 0-0. x-y הם 0-0, מציב את זה בנוסחה של... אבל איך, אבל זה מכנה... לא, לא, במכנה של הגדרת הנגזרת, יש h קטן ששואף ל-0. נכון? אנחנו מכירים גם מהקורס הקודם. למרות שבנקודה יש נגזרות חלקיות, ושוב, אם זה משנה למישהו, אנחנו נראה משהו שזה לא, הן אפילו שוות, ראינו שהפונקציה לא רציפה ב-0-0. שוב, אחרי שמנו את הגבול, ראינו שאין. מסלולים אחרים, ולא צמסו מטורף. וואי שווה איקס, תקע אותנו. איך זה הגיוני? איך זה הגיוני? כי לא אמרתי כלום על מה זה אומר שפונקציה היא גזירה. לא.
רימו אתכם בקורס הקודם. אמרו לכם שיש נגזרת שווה גזירה. ובאופן כללי, זה לא נכון. אז מה כן נכון? טדדדם. כן, מתחיל המוזיקה של ג'וג'ו בסוף. נראה שבוע. מוזיקה אינטגרבילית ושיש לה אינטגרל כזה מין. זה לאו דווקא גורר אם היא אינטגרבילית ויש לה אינטגרל ושני דברים שונים. לא בדיוק. לא בדיוק. אני לא הייתי אומר ככה דברים ל... לא הייתי אומר דברים כאלה לדורון, בסדר? דורון זה המתרגל והמרצה הכי טוב, פחות או יותר פה, אולי חוץ מארז. יש אחרים שהייתי אומר להם דברים כאלה, אבל לא לדורון. בכל מקרה, אנחנו עושים את ההרצאה הבאה כדי להסביר את הדברים כמו שצריך. אני רוצה להשקיע את הזמן הזה, זה נראה לי חשוב ומעניין. ואם נספיק כבר הרצאה הבאה, אני אדבר על ה... לא נראה שנספיק, אבל אם נספיק על הקיצון, אז למה לא? לבריאות. אני רוצה אבל כן יש לנו עוד כמה דקות, ביקשתם לראות את הגרפים, בואו נראה אם זה יעבוד לי פה עם כל הקבלים. טכנולוגיה, נכון? אז בואו נראה אם זה יעבוד לנו כאן. מי שבבית, שנייה, אתם לא, לא נראה לי רואים אותנו. אני שנייה מנסה לעשות את הפיקים. זה הדלקה. נראה אם זה יעבוד עם שני הקבלים במקביל, זה אמור לעבוד, זה הצליח לעבוד בה. כיתה הקודמת שניסינו, וציירנו שם את הפולונימט טיילור וזה, אז נתקרב, עניינים ודסמוס. בוא נראה אם זה יעבוד עכשיו, אבל שוב, אל תצפו לראות פה גדולות ונצורות, קשה להבין מה, עם מה בדיוק מתעסקים כשהם מסתכלים על פונקציות כאלו של כמה משתנים. אני לא יודע גם אם וולפרם זה הדרך הטובה ביותר לראות גרף תלת-ממדי, אבל שוב, כל הדין הזה באמת משהו שמחיש לו תלת-ממד, כמו כזה מהעתיד, אז יהיה קשה לראות את זה. בואו שנייה, אנשי המסיבה בבית, אני אשתף איתכם את המסך, ואז כולנו נראה את המסך, בין אם אנחנו בכיתה ובין אם אנחנו בזום. אז תראו, פתחתי וולפרם, אפשר לשאול גם איזה, לא יודע, 3D plot או משהו כזה, אולי שיצא איזה אתר יותר נחמד שגיאוגברה, לא יודע. אני לא בקיא יותר מדי בדברים האלה, אני לא מציירים דברים בדרך כלל. מה, תעזוב אותי אחי. טוב, אז איזה פונקציה רצינו לצייר, אנחנו מציירים פה בכלל? fxy שווה, כן, מבין מה אני רוצה? לא יודע, נו. אני צריך להבין איך זה עובד, וולפרם אני מכיר יותר טוב. אני אגיד לו פלאט אחי, שזה יעני לצייר, ואני עושה את זה ככה. מה שאלנו מקודם, שאלתם איך זה נראה? x בריבוע ועולה בריבוע, חלקי הפוך. במונה היה יפרש, כדי שהמכנה יהיה מוגדר תמיד. מה זה? כן, אמרתי, יש דוגמאות שאוהבים, וולפרם עם ה-AI יודע מה קורה. אי אפשר באמת, מה שנקרא, את מה שקורה פה? מה זה? כן, לא ברור עד הסוף, כמו שאמרתי לכם, מה קורה פה כשמציירים. לכן אני אמרתי שוב, היה באמת מכשור כזה מתקדם, אני את זה מאמין בעוד כמה עשרות שנים, שכמו בסרטים יציג את זה פה בתלת ממד כזה, וזה יסתובב, כן. לא, בטוח יש דבר כזה היום, ובטוח שאין את זה באוניברסיטה. יש ביוטיוב. אנחנו פה, מה זאת אומרת? בתוך עמי אני יושבת. תראו, אפשר לעשות משהו שזה יותר טוב, אני לא יודע אם זה יסתובב כאן, שאפשר לעשות את הקונטור, זה משהו אחר אבל. מה זה? לא. אני אומר, יש ביוטיוב. יש שם איזה קמת כזה, שבסופו של תהליך אין ערך בנקודה עצמה. טוב בצ'אט, הוא יראה. נכון. את מה? את ה... ל-XY גם להגבו, יש X בשלישית עם Y בשלישית. לא, בוא נעשה, הוא אמר טוב, נראה לי עדיף את בשלישית, כי הסינוס יהיה דומה לאחת, גבול שהוא אחד. זה למשל ראינו ששואט לאפס, בוא נראה איך הוא נראה אחרת, אולי אפשר לשים לב להבדל. אז פה אנחנו רואים שאומנם אפשר לעלות אל הנקודה ולרדת אליה לאורך הדף המקופל הזה, אבל אנחנו רואים את הנקודה, יש לנו עליה ויז'ואל מה שנקרא, אין ספק שהפונקציה רציפה בנקודה הזו, אבל שוב, אין שום דרך שבה היינו עלולים לנסות ולצייר את הפונקציה הזו. בואו נסתכל גם על הסינוס שמקודם אמרנו שיש גבול, נראה איך היא נראית. היא כנראה תהיה דומה לפחות באזור למישור שווה 1 ואחרי זה נשאף ל-0.
הפרויקט, זה היה נראה אחרת. לא יודע אם היה גבול או לא, אני מאמין שכן, אבל צריך לבדוק. אפקטים. כן, כי הסינוס עושה כאילו, בכל כיוון שתלכו, הסינוס תעשה איזשהו מחזור, אבל המכנה הולך לאינסוף שמתרחקים, והסינוס ילכו, והקוראים ילכו ו... בוא שומע. בנקודה ה-0, מה, זה נראה כמו ציור שפתוח, לא נראה כמו גרף מתמטי. כן. אני יכול לעשות ככה. שוב, וולפרם החינמי זה לא התוכנה הכי טובה לסרטט את זה. זה כאילו ה... זה כמו, זה יצא לכם? כשיש לתינות לכם מות נוסם, כאילו דיין בבטן? כן? אני יודע, מי שיצא יצא. מראים לכם משהו, באמת, איזה חרבון אפור על המסך, ואתה יודע, אתם עושים כמה אולטרסאונדים לאורך הקריירה של התינוק בבטן? לא, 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 אני והאימא, בסדר? הוא מראה לנו, כן, תראו, אמר לך גם איברים, מה זה הזויים? וואלה, יש לה כבר פיקה של ברך. כלום, באמת, משהו כזה, פשוט, בלי צבעים, רק באפור. אתה אומר לעצמך, מה? אז ככה גם אותו דבר פה, תראו, הנה אחור, הנה זה, זה פונקציה אפקטית. שאלו, בואו בזה נסיים, מה יקרה, בכלל לא שאלנו אותה פה, אם נשים פה בשלישית, נראה לי שטיפה יעשה את זה חמור יותר, עם קצת מינוסים, כי זה יהיה שלילי, אבל לא נראה לי הרבה מעבר, בואו נראה אבל. חושב קצת, מסכן. הוא עכשיו כאילו צייר בגועה, שכים, מהר מהר. זה נראה אחרת לגמרי. פה יש אבל... ים ויין כאלה, כן, ממש נראה כמו עוברים. בכל מקרה, אפשר לציין פה מגוון דברים, כי היה דיון טובה עליכם. אפשר לחפש גם מה שעושה את זה קצת יותר טוב, אני מאמין שזה נראה לי יותר, אני לא מבטיח, כן? כאילו קוראים פה גם... לא, אני יודע מה אני הולך לעשות בשישי בערב. אני לא מצליח, נו, לא נותן לי. אז נראה שאני מצליח, x בריבוע ועוד... היי, מה, היי, תכף מפה. לא יודע, כל אחד מה שהוא אוהב. אחרי זה לכתוב את זה קודם במטלה ביחד. Y בריבוע, אם אני אומר לו חלקי, זה כאילו הסינוס, כבר מלא גלים, כמו כרגלו של סינוס, X בריבוע, ועוד Y, צריך לרדת עם קו ונרגיל כמו שאתם להקליק בתוכנה אחרת, ועוד Y בריבוע, פה הוא דווקא פחות מרשים, כי הוא מסתכל על טווח גדול יותר של מספרים, והסינוס שוב, די הולך מהר לאפס, כשהמכנה, סליחה, הפונקציה הולך לאפס, כשהמונה חסום והמכנה לא, אני אעשה לו משהו כזה, נכון? ואז אנחנו... אוי, מה עשיתי? קיצר, יש פה בלגן, יש פה עסק, כמו טוני סטארק שעושה ככה כזה, פלק פלק פלק, בונה דברים באיירון מן. אוקיי. קיצר, אנחנו יכולים ליצור איזה שנתיים, אבל נראה לי שאנחנו נעדיף לסיים את השיעור, נכון? וולפרם גם, לא יודע, התלף ממנו יותר, כל אחד משהו, זה אני יותר סבבה, אני יודע, סתם איזה טישו מקומט, אפשר, זה פה אי בחזקה. סתם של האפקטים, נטריל אותו מסכן. וזה באמת נוכל לסיים. לא, יושבים שם, זה, החייזרים הקטנים של ה-AI, מה אני זוכר להם שהתלהבו? בקיצור, אתה מצלם את זה, זה מקסים, אחי. טוב, יאללה. מישהו מהזום שאלות שאני מסיים את הזום? תודה רבה, אלעד. לא שומע אותנו. טוב, שמור לעצמכם, תהיו ליברים, הכל כך קשורה, אז ניפגש גם ביום חמישי הבא, שוב ראשון, אין שיעור, אל תיכנסו, ישלח לי מיילים סתם, כשאתם יודעים.